שלום לכם. השבת בעזרת השם נקראת פרשת בשלח. בפרשה אנחנו רואים שפרעה רודף אחרי בני ישראל. יש לנו את קריעת ים סוף, כמובן שירת הים, ירידת המן, מים מרים במרה, משה מכה בסלע ומוציא מים, ומלחמת עמלק. פרעה למעשה רודף אחרי בני ישראל. הוא היה בטוח שכשהם יצאו ממצרים, אחרי כל 10 המכות, שהם הולכים רק ל3 ימים לעבוד את השם. הוא לא חלם שהם הולכים לתמיד לצמיתות. לכן הוא שלח איתם דליטורים, אומר רש"י, מרגלים. כשהם ראו שאחרי 3 ימים הם לא מתכוונים לחזור, חזרו 3 ימים וסיפרו לפרעה, חביבי, הם ברחו לך. ואז הוא רודף אחריהם, וביום השביעי הוא מגיע אליהם, ואז מתרחשת קריעת ים סוף. ושם, בקריעת ים סוף כתוב, שבני ישראל הרי הם עלו מן הים אחרי שנקרא להם הים, והם חששו שהמצרים הם עלו ממקום אחר. הם אמרו לפרעה, אנחנו מפחדים, כמו שאנחנו יצאנו מכאן, הם יצאו מקום אחר ויבואו לתקוף אותנו. ואז הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, אמר לים לפלוט את הגופות של המצרים. רק כשהם פלטו, הים פלט את הגופות של המצרים, כתוב ויראו ויאמינו בהשם משה עבדו. מה זה ויראו? ראו את מה? אומרים חז"ל, ראו את הגופות, אז ויאמינו בהשם משה עבדו. שואל הסבא מנור ודוק, שאלה מעניינת. מה ההבדל בין האמונה פה לאמונה שהיה להם במצרים? עד עכשיו לא האמינו בהשם? הרי ראינו שכתוב שכשמשה בא להגיד להם שהם נגאלים, ויאמן העם במשה. זאת אומרת, הם האמינו, כי פקד השם בני ישראל וכו'. אז מה ההבדל בין האמונה של במצרים לאמונה הזו? בשביל להבין את זה, מספר הסבא סיפור מעניין. הוא אומר שבוורשה הייתה חבורת נוכלים, שהם היו רמאים וידעו לגנוב בצורה מתוחכמת. מה הם עשו? הם היו באים לאדם עם מזוודה שמלאה כסף, ואומרים לאדם, תקשיב, יש פה במזוודה 100,000 רובל שטרות מזויפים, אבל זה זיוף כל כך טוב שאף פקיד בנק לא עולה על זה. תן לנו 30,000 רובל אמיתיים, קח 100,000. אתה חושש שיעלו עליך, נכון? תבחר 3 שטרות, כנס לבנק ותפרוט אותם, תראה אם עולים עליך או לא. הוא לוקח 3 שטרות, הולך לפקיד בנק, הפקיד בודק מה שבודק, ופורט לו אותם. הם חוזרים, הוא חוזר אליהם, אולי אתה חושב שיש לנו איזה שיתוף פעולה עם הבנק הזה. תבחר מהחבילה 10 שטרות. לך לאיזה בנק שאתה רוצה, תפרוט אותם. הוא באמת בוחר מלמעלה, מלמטה, מהאמצע. הולך לכל מיני בנקים, פורט אותם, הכל מצוין. הוא אומר כל כך טוב, עסקה מצוינת. הולך, שובר חיסכון שלו, מוציא מהבנק 30,000 רובל, נותן לחבורה, ולוקח את המזוודה עם 100,000 רובל. הוא עובר את הרחוב, את הסמטה, ובקצה הסמטה מחכים 2 שוטרים. בוורשה היו הרבה זייפנים, ומי שהיה נתפס, היו הורגים אותו. עומדים 2 שוטרים, לאן אתה הולך? לכאן ושם. מה יש לך במזוודה? הוא אומר, יש לי כסף שלי. תראה אותו. הם פותחים את המזוודה, הם בודקים אותו, אומרים, אחד אומר לשני, נראה לי זה שטרות מזויפים. ההוא שומע את זה, מקפל פיק ברכיים, לא מאמין, אבל הוא תפס את הרגליים שלו, וברח כל עוד נפשו בו, והשאיר להם את הכסף. הוא שמח שהציל את נפשו, אבל הוא ברחה ל30,000 רובל שהוא הפסיד. מה מסתבר? מסתבר שהשוטרים האלו היו חלק מהחבורה. הם היו שייכים לחבורת הנוכלים שהיו מחכים לו בסמטה. ועוד דבר חשוב, כל הכסף היה אמיתי. שום דבר לא היה מזויף. 100,000 רובל אמיתיים לגמרי. אז מה קרה? הרי בדקת את זה. היית בטוח שהשטרות הם 100%, בדקת בכל מיני בנקים. האמונה שאולי המכשור המשטרתי יותר חזק, יותר טוב, יעלה על הזיוף, זה מה שגרם לו לברוח. אומר הסבא, עכשיו אתה מבין את ההבדל בין האמונה של בני ישראל במצרים לאמונה פה? שם הם יצאו ממצרים, הם בטחו בהשם, אבל היה איזשהו חשש, איזשהו פיקפוק.
אולי בכל זאת משהו. ופה, רק כשהם ראו את הגופות נפלטים מהמים, מהים, אז ויראו ויאמינו. זו דרגת אמונה אחרת לגמרי. זה ההבדל בין האמונה שעל הים לאמונה שהייתה במצרים. יהי רצון שנמשיך להאמין בקודשא בריך הוא ולא נצטרך למבחנים כאלו או אחרים. שבת שלום.